שלום לכם ולכן, כל תושבי ותושבות פתח תקווה, יש לי הכבוד והעונג לארח כאן את כבוד ראש העירייה, מר רמי גרינברג, שלום לך. שלום אסף היקר, והכבוד לי להיות איתך. מרפקים, כמובן. אז אנחנו, כמו שאתם יודעים, משיקים פה עכשיו יחד את החידונים בשבוע הקרוב. כל יום בשעה 10 בבוקר נעלה חידה מאתגרת אחרת בדף הפייסבוק של ראש העיר רמי גרינברג. בשעה 10 תעלה החידה וכל אחד יוכל לתת מענה, ובשעה 6 בערב נפרסם את התשובה עם הזוכה. זה משהו כדי להנים את הזמן של התושבים, תושבות, הנערים, נערות, ילדים, ילדות בפתח תקווה, בזמן הזה שהוא לא פשוט, שכולנו צריכים להישאר בבית, לצאת כמה שפחות החוצה. אנחנו מנגישים לכם כל מיני דברים כדי שבאמת תיהנו בבית. אז נשמח לראות אתכם משתתפים, ויהיו פרסים מאוד מאוד יפים, זה הפתעה, שווה לכם אבל להשתתף, והכי חשוב, להישאר בבית. רמי, איך אתה במוזיקה עברית? אני בסדר. כי החידות כולן תהיינה חידות מוזיקליות יומיות. כל יום חידה שקשורה למוזיקה הישראלית והעברית הכל כך אהובה ויפה שלנו. נסה גם אתה לפתור את החידות. אולי תזכה בפרסים שאתה תיתן לעצמך. משתדל. אז היו איתנו יום יום, חידה, פתרון, זוכים, יהיה נחמד. תודה רבה לכם.